מכון דורות שם לו למטרה להעניק מעטפת מקיפה של תמיכה, ייעוץ וסיוע בנושא הפוריות ב-360 מעלות. צוות המכון מעניק מענה מקיף לזוגות ומטפל במסירות ובמהירות במעל ל1,000 פניות בכל חודש במגוון תחומים מקצועיים. ייעוץ רפואי, הכוונה הלכתית, ליווי רגשי, סיוע כלכלי, מערך השגחה ופיקוח במעבדות הפוריות, קורסים וכנסים. אנחנו במכון דורות צברנו ניסיון עם אלפי זוגות וסייענו בידם להגיע למטרה נחשפת, לחבוק פרי בטן. הקשר שיש לנו עם טובי הרופאים בארץ ושלל המוסדות הרפואיים והתעדכנות יומיומית בפרוצדורות הרפואיות המתקדמות ביותר, אנחנו יודעים על ידי כך לעשות את הסינכרון המתאים, לנווט אותם לטיפול המתאים, לרופא המתאים ולמוסד הרפואי הטוב ביותר בעבורם. המהות של המחלקה לליווי רגשי היא לתת כוח ותקווה לנשים מאותגרות פוריות. הקושי בתהליך הוא עצום מכל הבחינות. כל המלוות שלנו עברו בעצמן התמודדות דומה, ולכן יש להן את היכולת להכיל ולהבין את הקושי. בהרבה מן המקרים הם לא מודעים, אותו זוג ששואל, שפונה אליך, לא מודע בכלל שישנו פתרון הלכתי רחב וכולל כדי לתת לו מענה על כך. הוא חושב שזה אסור, או חושב שזה מותר, הוא לא יודע בכלל שיש אופציה לעשות אותו דבר בצורה הנכונה על פי ההלכה. כל מקרה לגופו מקבל את הייעוץ וההכוונה ההלכתית והרפואית בסייעתא דשמיא. כל הנושא של פוריות הוא למעשה דבר שעוסק ברומו של עולם. כל הדיונים ההלכתיים שנובעים מהנושא של הפוריות זה דברים לא פשוטים בכלל. כל זוג שמגיע וכל פנייה שמגיעה אלינו היא נשקלת בכובד ראש. לעומקה של ההלכה, כפי שצריך, בבירור וזיכוך להגיע למיטה של תורה, וככה אנחנו אומרים לכל זוג באופן פרטני. טיפולי פוריות עולים הרבה מאוד כסף, מה שמקשה עוד יותר על הזוגות שגם ככה נמצאים במצב מאוד מאוד מאתגר. אנחנו מקבלים את הפניות לסיוע כלכלי ממי שצריך, ומעבירים להם תמיכה כספית שעוזרת להם לצלוח את הטיפולים. בתור רב שמקבל המון שאלות, ודאי שאנחנו נחשפים להמון שאלות בפוריות. לי ברמה האישית, אחרי שבאתי למכון דורות, נחשפתי לידע, לחומר, למקצועניות, גם מבחינת ההלכה, גם מבחינת הידע בפוריות, וגם מבחינת המוקדים הרלוונטיים שאיתם מכון דורות עובדים. ההמלצה שלי לכל רב, כל אחד בתפקיד שלו, שכדאי לבוא לקורסים וללמוד ולאשר, כי בסוף העזרה הגדולה שיש לזוג זה חסד שאין לו שיעור. מכון דורות מפעיל מערך השגחה במעבדות הפוריות השונות בפריסה ארצית. אני כמשגיחה נמצאת במעבדות כזוג עיניים נוסף על התהליכים כדי לראות שהכל ילך כשורה. מעבר להשגחה במעבדה, אני כמשגיחה מלווה את הזוג באופן צמוד בכל התהליך בבית החולים ומדריכה אותם בכל שלב ושלב. זוג שהיה בליווי עם משגיחה זה הבדל שמיים וארץ לבין זוג שלא היה בליווי עם משגיחה. מהו סוד ההצלחה של מכון דורות? אז זהו, שאין סוד אחד. מכון דורות זה המכלול של כל הדברים יחד. אנחנו נותנים מענה מקיף לכל שאלה, לכל בקשה, ברגישות, בדיסקרטיות. ואנחנו עושים הכל על מנת שכל זוג יזכה להגשים את החלום לחבוק ילד. מכון דורות, המרכז לפוריות, רפואה והלכה, למען הדורות הבאים.